הרבה פעמים אנחנו נתקלים עם כל הנושא של עין הרע. אדם קנה בית חדש שמושך תשומת לב, הרבה פעמים זה רכב חדש שמושך תשומת לב, או יש גם דברים אחרים שגורמים ומושכים תשומת לב. ההתמודדות עם עין הרע היא בשתי דרכים. הדרך הפשוטה, הרגילה, שבמשך דורות גם גדולי ישראל נהגו בזה, יש אנשים שיודעים לבטל ולהסיר עין הרע, וטוב ללכת מדי פעם לאנשים כאלה, אפשר לברר, יש אנשים שיש להם ידע בזה, זה לא דבר חוכמה שלא יכולים לרכוש אותה, אפשר לרכוש את זה, יש טכניקה, יש דרך, אפשר וכדאי לבטל עין הרע. אני יודע על אחד מגדולי ישראל בדור הקודם שהיה נוהג לבטל פעם בשבוע או אפילו פעמיים בשבוע, לבטל עין הרע מעליו. זה דבר אחד. דבר שני זה התמודדות עם השורש של העין הרע. למה בכלל נמשך על בן אדם עין הרע? כתוב הרבה בספרים הקדושים שזה נמשך מצד גאווה שיש בתוך הלב של האדם. לכן, כשאדם מרגיש שנמשך עליו עין הרע, חשוב מאוד שיעשה תשובה בינו לבין הקדוש ברוך הוא, שיעשה תשובה על מידת הגאווה. שיבקש מהקדוש ברוך הוא שיעיר עיניו, איפה הוא יכול, איפה הוא צריך לעשות תשובה, באיזה נקודות הוא צריך להתחזק במידת הענווה, והעבודה על מידת הגאווה מאוד מאוד עוזרת לבטל את העין הרע מהשורש של העין הרע. יירשמו לערוץ של הרב ויישארו מעודכנים.